hello. I'm a salesman, sort of giant. I sell Molly and Mary and other various items. אם אתם רוצים לראות גם אותי, עושה לכם פה סרטונים בערוץ לרונן גגה האפס. היד זה אפילו 20,000 לייקים, כי אני הכי סוס ביוטיוב, אז תעשו לייקים. מקווה שלא יראו לי פה טוסיקים, מר יוטיוב בעד, טוסיקים של המין השני, וגם אם היא בגיל בגרות כמובן. פלשבק. אני נמשך גג במקרה הכי גרוע לילדות בנות 13. מה נשמע, אקנה? אתה רוצה? אני איטלקי, אז מה אני? אתה מוכשר אולי? אתה מוכשר פלוס. יש לך אולי טיק טוק? טיק טוק אני לא. אני לפני יומיים פתחתי טיק טוק, אתה רוצה להגיד שאני... כנראה. אמא, אני... יודעת, כשראיתי עוד... נשבע, אפשר לעשות פה פאנץ' ליינס אפילו, כל שני מעבירים אותי, כאילו אני נראה כמו זיגזג זון. הגוף שלנו הוא שלנו. מה נשמע? תרים את המשקפיים. תגיד לי מה, אני פה בחקירה, מה זה תרים משקפיים? אני אומר לאמא שלך להרים חצאית, שאתה אומר לי להרים משקפיים. אתן רוצות להיות מפורסמות? כמו אדיר אלעד אני אעשה אתכם. תהיו מוכשרות, יהיה לכם מעריצים, תברכו ב$7 לברכה. אנא לי היקרה, שיהיה לך המון מזל טוב לומר לילדתך, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה בלימודים. יש לך ארון שנראה כמו של דדקשן. רגע, תעשה שנייה ככה. אומייגאד, אם נראה לי מצאנו את זה. גם דדקשן בוכרי. תעשה עוד פרצופים של קליק בייט רגע. גאד, וכל מיני thumbnails כאלה של... אני לא מאמין. יש לי שאלה, אם עכשיו אתה מקבל ספונסר $10,000 הצעה למשל מנייקי, אבל מקבל $11,000 הצעה ספונסר לביגוד של אלג'זירה ווירינגס, למי אתה מסכים? אני לאלג'זירה ווירינגס. נכון, כי מציעים יותר כסף. נכון. נכון, דידקשן. בן כמה אתה? תספר לנו קצת עליך. אני 13. בערך חמוץ התחיל בגיל הזה, אפשר לעבוד עם זה. אני גם צריך כמובן לבדוק, יש לך אולי איזה גיימפליי להראות לנו? בעצם לא צריך כישרון, מה אני בעד שואל אותך? חשבתי לרגע שצריך כישרון. טיק טוק, אם אתה יודע לרקוד קצת אולי, אדרנלין לעשות כאלה, לזוז ככה, לזוז ככה. תרקוד שנייה בבקשה. יאללה. אתה דומה לסומין! מה, אתה מצלם אותי? צלם! כמה גיימרים יש בעולם הזה, אתם כמו הקורונים, אתם מדביקים את כולם. מה אתה שמח? מה אתה שמח? תגיד לי, למה אתה כזה מאושר? סגר בחוץ, אנשים מתים! כלכלה קורסת ואתה צוחק! מה קורה? אתה נראה לי גיימר מוכשר, אתה מזכיר לי את זיגזג זון בתחילת דרכו. תשאג רגע, תעשה רואר! תגיד, אתה מקבל פיצויים מהמדינה? רונן, באמת, אני מעריך אותך, אתה לא מבין כמה אני אוהב. מה יש לך להעריך את רונן הלוזר הזו? כל היום עסק המונגס, הוא ראיתי אותו! אתה עושה לי סטרימס דייפ! אתה עושה לי סטרימס דייפ! מה יש להעריך אותו? אומר לו טמבל! תעשה קליק ביצים! תגנוב מחול! כמו לוח! הלו. מה הלו, מה אתה בטלפון? השיער מתאים, האף מתאים, גבות מתאים, צבע עיניים מתאים, שיניים, נעבוד על זה. אבל, יש לך פוני ג'סטין ביבר ואתה מנגן בגיטרה. אם אתה אשכרה טוב עכשיו, אנחנו עושים מיליונים. בוא תנסה לשיר ולנגן לי שירים באנגלית. איני מיני מיני מו, קצ'ה אדרלת ביי הרטו. לשיר אתה גם יודע? לא כל כך. תגיד לי, לא, לך מיליונים. אני גיימר, אוקיי? אני מנסה להיות גדול, אבל אני לא מצליח. יש לך טיפים? קודם כל, שאלה רצינית, מה הלב אני שואל אותך? אתה סאבלה רונין ג'י ג'י? כן, אני מעלה מונטאז'ים. מה, אתה ענית לעצמך? מי הפרייר שצפה מונטאז'ים של פורטנייט? תסתכל, זה איך מצליחים ביוטיוב ישראל מאת מר יוטיוב. דבר ראשון, אם אתה חסר כישרון ואתה מוזר, כבר התחלה מצוינת. דבר שני, יש טרנד, תרכב עליו. עכשיו דבר נוסף, לדבר בלי קשר. וואו, מה קורה כאן לעשות? הרגתי אותו. וואו, לצרוח, אוי אוי אוי, אוי אוי. לצרוח ככה ברמה כזאת, לעשות אובר הייפ על הכל ישראלים, אתם לא מבינים. מצלמה שהיא לא כזאת טובה ולא כזאת סוסה. אם יש לך מצלמה גרועה מדי, ילדים מניאקים יכתבו לך, מה זה מצלמה גרועה, היא אפס. אבל אם לך משהו יותר מדי טוב, יעשו לך דיסלקים, ישיר. תמיד צריך להיות ממוצע. כישרון זה ללוזרים, כל מי שמוכשר לא מצליח בחיים. הצופים שצופים בי, אני מתנצל על איכות המצלמה המוגזמת. אתם בטח חושבים שאנחנו מעל לחם, אנחנו לא מעל לחם. אנחנו על ידי כפות, מוריד לעצמי כפות עכשיו. כבר אנחנו שווים. לכם מרביצים בבית, אני מרביץ לעצמי. אז כפרות עליכם, תשאירו בסאב. מר יוטיוב. אתה מוכשר? כן. במה אתה מוכשר? אני יודע לרקוד כמו אדיר חתיל אלעד. בוא תראה לנו.
אוקיי, רק תשים לי מוזיקה כרגע, אם אתה יכול. יאללה, תן לי לחשוב על שיר. רגע, תן לי שנייה לחשוב על איזשהו שיר טוב. רגע, זה בא לי, איך הולך לזה? אתה יודע לעשות כמו דביר חכים, הטיקטוקים שלו שהוא עושה. היא אוהבת אותי. אבל זה לא ילך בינינו. תנסה שנייה. אני אוהב אותך. את כזאת יפה. תנסה להיות פחות בנאלי, כי זה מאוד בנאלי, אני אוהב אותך. איזה טוסיק. וואו. חרמן מגעיל וסוטה. מריון, יוטיוב, שויס מקרונן. שויס מכבר יוטיוב. שמת את המגבת של המטבח של אימא על הפה? מה איך אמר יוטיוב? חשבתי שהרגו אותך, אבל אדולף. שלום, אני רוצה לקרוא אותך, בסדר? אני מחבא אור קצת אינטימיות. כל מה שאני צריך לפעולה, זה תסתכל למצלמה. איווה, אני קיבלתי הכל. אתה בן אדם נורא כישרוני, יש לך הרבה סקסים, אבל יש לך אחד רציני. אחד גדול, אני מטפל בפעילה, יש לך חוסר ביטחון עצמי קלאסי. עד כה הייתי מטפל אך ורק בבנות. תראה, אני עכשיו עברתי גם לבנים. 2021 מתכווננים, כל מה שצריך שתבוא עם ראש פתוח, רגליים פתוחות זה בונוס כמובן. איך אומרים, תבוא ברגל ימין, תחזור צולע. אני לא מכיר את המשפט הזה. אז אני אכיר לך אותו. אז כל מה שאני אמרתי, תמונה שפתיים, רגליים, זה גם בונוס, באמת רק בונוס, אני לא מבקש. תמונות רגליים? אני אראה לך עכשיו אם אתה רוצה. כן. מה אתה עושה? לא. מסר לך ולאנשי ישראל. הגוף שלנו הוא ברשותנו. סבבה? אף אחד לא יכול להשתמש בפנים שלך ובגוף, אחרת זה להרוס את הנפש שלתיים שלמות. זה לא בסדר, הגוף שלנו הוא שלנו. שים לי ביט, שים לי ביט. ויצאתי פה עם מישועים טלטלים, הם מכוערים דומים לטלטלי ביצים. כן, יש לו אוזניות ואין ממש ממזולות. אני מדבר מלא אבל מקפיץ פה את כולם ואת הבנות. כן, לייקים סאבים, כולם רוצים להיות אני, אבל אני לא אני עם עין. הכוונה שלי זה שאני תותח ואתה קצת מגוחך, תן לך פצצה ואימא שלך יפה. את הולכת להיות מפורסמת, את. טוב, אח שלי. את יודעת כמה סאבים וצפיות יש לי? כמה סאבים יש לך? יש לי 197 כמעט. 197? זהו? 197. בוא נראה את העבריינית הזאת בצד. ילדה רעה שעושה טיקטוקים, בטח כל היום את עושה טיקטוקים. כמו אדיר אלעד, ככה את עושה כאלה, נכון? טיקטוקים, את נראה לי כל... שומעים עלייך בקול שאת מתה להיות חנזק, אבל אין, את לא תהיה נזק. Don't you give up, na na na. תעצרו הכל! אני יודע שחלקכם הגדול, הענק, רואה את הסרטון הזה ואפילו לא עושה סאב עדיין לערוץ. למה אתם מחכים? אתם הורסים את הקהילה. אתם הגורם הרע בקהילה הזאת. אתם אשכלה צורכים תכנים בחינם, בלי תמורה, בלי פרופיל. אתם אנשים רעים פשוט. עכשיו ברצינות, אבל אם אתם באמת רוצים לעשות סאב למר יוטיוב, אני תכלס אחלה גבר. אם תעשו לי סאב, אתם כבר לא תהיו אנשים רעים. הנה, רוקד לקים ריקודי אדיר אלעד. רוקד ריקודי אדיר אלעד. אז כפרה עליכם. תעשו סאבים, הרבה לייקים, שתפו בוואטסאפ. אם נגיע ל-20,000 לייקים, אני פותח סרטון הבא של מר יוטיוב בריקודי אדיר אלעד. תהיו אנשים טובים ולא לעשות סמים. אוהב אתכם חברים. התראה.